שלום לכולם, פרשות מטות מסעי תשפ"ד. ראינו מה יכול לעשות טיל אחד במג'דל שמס, כטב"ם אחד בתל אביב. לא לפני הרבה זמן, כ3.5 חודשים, במטח ההתקפי האיראני היו 331 אובייקטי התקפה, כולל טילי שיוט של מאות קילוגרם חומר נפץ כל אחד. לנו נותר רק להודות לקדוש ברוך הוא, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, נורא תהילות אוסף אלה. וגם אתה האל אוסף אלה, הודעת בעמים עוזיך, גם בקונגרס האמריקאי. קידוש השם בעולם, למי ששמע או ראה את נאום ראש הממשלה בנימין נתניהו, וראה כמה כושר עשו חברי הקונגרס מרוב התלהבות, ורובם עברו את שנות ה-20 שלהם מזמן, כמו שנאמר בישעיה, עד יכונן ועד ישים את ירושלים תהילה בארץ. לנו נותר רק להודות, אפילו שאין לנו מספיק מילים להודות על כך, ונקווה שעכשיו יגיע הזמן לכך שכל הרשעה כעשן תכלה וכרגע יאבדו, ולעתה תקום, תרחם ציון, כעת לחננה כי במועד. כמו תמיד, כהודיה להשם ולזכותם ישראל, חיילינו וכוחות הביטחון שלנו, ולגאולה שלמה בחסד וברחמים. תקציר פרשת מטות, דיני נדרים ושבועות. המצווה האחרונה שציווה השם את משה היא לנקום במדיין ולאחריה ימות. 1,000 לוחמים מכל שבט, מנצחים ושובים שבי ורכוש רב. אלעזר הכהן מדריך את אנשי הצבא כיצד להיטהר ולתאר את השלל. התיאור נעשה לפי קטגוריות, למתכות העברה באש, לחומר אחרת ולבמים, כיבוס. חלוקת השלל ושיעור במתמטיקה, למי שרוצה להתאמן באחוזים ומספרים שלמים. תרומות להשם מהשלל. בני גד וראובן צברו מקנה רב ומבקשים נחלה באזור הגלעד, לכאורה מחוץ לארץ ישראל. סקירה היסטורית ממשה רבנו על ניסיונות התחמקות קודמים מלהיכנס לארץ ועונשם. בני גד וראובן מציעים בכל זאת להישאר שם, אבל כדי להוכיח שאינם מנסים להתחמק, הם יהיו חלוצים וראשונים בכל קרב. רוח המפקד המפורסמת. אחריי, עד לכיבוש כל הארץ. משה מסכים לתנאי זה ומאשר להם ולחצי שבט המנשה להתחיל לקבוע עובדות בשטח. תקציר פרשת מסעי, סיפור הדרך של מסעות בני ישראל עם שמות המקומות, ציוויי ההורשה של עמי הארץ ועיבוד כל עבודה זרה וסמליה בתחומי ארץ ישראל, בעזרת השם בקרוב אצלנו. אם לא תורישו אותם, הם יתקעו לכם באופן סימבולי אצבע וקוץ בעין בכל הזדמנות. מוכר למישהו? תיאור מדויק של גבולות הארץ, לאחר מכן שמות מנהיגי השבטים בנחלת הארץ, ערי הלוויים 42 ועוד 6 ערי מקלט, סיום ספר במדבר, חזק חזק ונתחזק. נקודה למחשבה, שידוכים, איך לבחור עם מי להתחתן? הרי לכולם יש יתרונות וחסרונות, אז איך בונים בית בריא? תשובה מהפרשה בסוף. מטבע לשון, פתגם מהפרשה, לטוב בעיניהם. אחרית הימים בפרשה, חלק מסיומו של הרמב"ן על חומש במדבר, אני מצטט, נשלם ספר הפקודים, וכאשר עשה עם אבותינו הגדולות והנוראות, יחיש בימינו קץ הפלאות, אבני הבית והלשכות, וגבול לפני התאוות, והכין שם לבית דוד כיסאות, וכו', וכן יהיה רצון, אמן. מומלץ לקרוא בהרחבה במקור, רמן אחרון על חומש במדבר. לימדה תורה דרך ארץ מהפרשה, לבצע מיד, לא לדחות. ברוך אומר ועושה מהתפילה, היא מפעולותיו של הקדוש ברוך הוא, וכך נהג גם משה רבנו, למרות שהיו לו כל הסיבות שבעולם לא להזדרז, שהרי הוא ימות לאחר השלמת המשימה. הקדוש ברוך הוא אומר ומשה עושה מיד. אור החיים הקדוש כותב שבמצווה זו שמשה מצווה לנקום במדיין, רואים את חסדי האל ואהבתו לידידיו, ינחם במעגלי צדק. מדוע לראות בין כמה חסד? והרי גם תוביל למותו של משה. עונה אור החיים הקדוש, שמכיוון שהייתה הקפדה על משה על מעשה זמרי שם לא פעל, ובלשונו היפה של אור החיים הקדוש, שהשלם הזה נתרפא, לשון רפיון, במעשה זמרי ולא עשה דבר, עד שעמד פנחס, וכדי לתקן את דבר זה שנמנע להתנקם בעושה רשע, יקום ויתנקם במדיין, ואחר שישלים התיקון יאסף אל עמיו בין מקטרג ומפריע, לזכות חיילינו וכוחות הביטחון האהובים שמתנקמים בעושה רשע גם בימינו, ממש עכשיו במסירות נפש, השם ימשיך לשמור ולברך אותם, ברוך הוא וברוך שמו לעד. פסוקים חזקים ואופטימיים מהפרשה.
ולארץ לא יכופר לדם אשר שופך בה, כי אם בדם שופכו, ולא תטמא את הארץ אשר אתם יושבים בה, אשר אני שוכן בתוכה, כי אני אדוני שוכן בתוך בני ישראל. השם שוכן בארץ ישראל ובעם ישראל, מילים ספורות שכוללות את הכל, ברוך השם. טיפים לשולחן שבת, טיפ ראשון, וגם דרך ארץ לימדת תורה. וישלח אותם משה 1000 למטה לצבא, אותם ואת פנחס. דעת זקנים מבעלי התוספות מביא 2 פתגמים על כך שמשה שלח את פנחס. הראשון, משה נתגדל במדיין, ובור ששתית ממנו מים אל תשפוך לתוכו עפר. והשני, שלח פנחס כי המתחיל במצווה אומרים לו גמור. טיפ שני, כותב הזוהר הקדוש על הפסוק, ואת בלעם בן בעור הרגו בחרב, שבספר חוכמת שלמה המלך כתובים סימנים על בני אדם. ואם אתה רוצה לדעת איזה הוא אדם שאינו יודע דבר, מי שרוצה לעצור את הסרטון ולחשוב לבד מוזמן לעצור עכשיו. התשובה היא זה שמשבח את עצמו, שאין דבר בעולם שניכר בו האדם כזמן שפותח את פיו. פיו מודיע לבני אדם מיהו, האם הכוונה רק לדיבור, גם לגרגרנות ואכילה, מוזמנים לקרוא במקור המופלא בזוהר הקדוש על הפסוק הזה. הוא מוסיף וכותב גם, פתח פיך בדברי תורה וגלה דברי אמת בתורה. אלו מילים כבירות, ברוך הוא שנתן תורה לעמו ישראל. תשובה לנקודה למחשבה, איך בוחרים למי להינשא? זה הדבר אשר ציווה השם לבנות צלופחד, לאמור, לטוב בעיניהם תהיינה לנשים, אך למשפחת מטה אביהם וכו'. להיות אדם חופשי ובן חורין ולא עבד, בזה אנחנו נזכרים בפסח. בוודאי שכדי לבחור בבעל צריך חופש אישי, אבל גם צריך להיות מעשיים ולהתחשב בשיקולים נוספים. עם עין טובה אפשר למצוא את הטוב בכל מקום ובכל אדם. אחד הסודות בזוגיות, חוץ מעין טובה, שטובה בכל מקרה, הוא להיות מעשיים ולהתחשב באחרים. מי שיודע לוותר על האגו של עצמו לעתים, הסיכוי שיבנה מערכת זוגית טובה יותר גבוה. אז קבלו את העצה של אבי מורי, לכל חתן וכלה, תוותרו לבן או בת הזוג שלכם. בן או בת הזוג שלכם אינם אויבים שמהם צריך להינקם, כמו מהמדיינים. הפוך, הם הראשונים שלהם צריך לוותר, וגם כאן צריך לזכור איזון, עקרונות חשובים, גבולות וטעם טוב, שיבורכו כל מחפשי הזיווג שרוצים להקים בית נאמן וכשר בישראל, עם זרע של קיימה בעזרת השם. שבת שלום ומבורך, רק בשורות טובות לעם ישראל.